גנץ הולך לגור בקיבוץ יד מרדכי, כן? איפה שהדבש, שם מייצרים דבש. כמו שאיצקוביץ' אומר, הוא לא ילקק שם דבש. בבקשה, אתה רואה? השתמשתי בפן שלך. על בני גנץ הייתי אומר, אני לא רוצה לא מדובשו ולא מעוקצו. בדיוק. לא, אבל אתה יודע, כאילו... יש לו בעיקר עוקץ, לא ברור לי מה הדבש של גנץ כל כך, אבל... חוכמה כזאת גדולה ללכת לגור בקיבוץ. בוא, לך תגור בסדרות, למה? לא, הם לא נפגעו שם. לך לאופקים, ששם גם כן... לך תגור בדירת שיכון באופקים. מה אתה... הולך לגור בקיבוץ יד מרדכי, באמת? איזה הרמה להנחתה עשית לי, ואני מחזיק את עצמי. אני מחזיק, עזוב, לא, בכלל, אני רוצה להגיד לך... שיחת חבר'ה, לא לרדיו. אגב, לא, רק ככה במשפט אני רוצה להגיד לך, שאני מתחילת הסיפור, קצת קשה לי עם זה, שכאילו הקיבוצים, כן, הם שילמו מחיר כולם, כן, אבל הקיבוצים הפכו להיות הסיפור הבלעדי, וכל מה שקרה גם בסדרות וגם באופקים נדחק לשוליים. לא מדברים על זה. כאילו לא מדברים על זה, וגם שם היו אירועים קשים מאוד, ונרצחו שם עשרות, והם נלחמו שם כמו גיבורים, אבל משום מה אותם דחקו לשוליים בתוך האתוס שנוצר סביב האירוע הזה, זה אירוע של הקיבוצים. זה לא מקובל עליי, לא מקובל עליי. יש לי חבר שהוא מסדרות, וחבר שלו טוב נרצח שם כשיצא לריצת בוקר, ואירועים מהסוג הזה שלא קיבלו שום כיסוי ושום, כאילו, בגלל שזה בסדרות. זה דבר רב, ובעיניי מדובר כאן בגזענות נטו, פרופר. אבל עזוב את זה עכשיו. אני לא יכול לשלול את זה על הסף, את מה שאתה אומר.